מה מסכת שבת אומרת? אין מזל לישראל. מה זאת אומרת אין מזל לישראל? העולם שלנו מתנהל על פי גלגלים וכוכבים שסובבים, והם אכן משפיעים על המציאות של בני האדם. והרמב״ם כותב בהלכות עבודת כוכבים, שאכן בדור אנוש התחילו בני האדם לטעות אחרי הכוכבים, מאחר שהם ראו שבאמת העולם מתנהל על פי כוכבים, אז הם הבינו שהם כביכול מחליטים על העולם. נכון שלא הם מחליטים, הבורא יתברך מחליט, והם רק השמשים, אבל הם אמרו, אם למלך יש שמשים ושרים, צריך לכבד גם אותם. בדרך זה, לאט לאט הם הפכו אותם לאלוהים אחרים, מה שנקרא, לעבודה זרה. וזה מה שקרה במשך שנים, אנשים שכחו מהבורא יתברך ופשוט השתעבדו לעבודה זרה. ונתנו לה כביכול את הכוח והממשלה, כאילו שהכוכב הזה מחליט והכוכב ההוא מחליט. כמו שראינו גם פרעו היה הצטגנין גדול, ראו כי רעה נגד פניכם, אמר כוכב ושמו רעה יש בשמיים אני רואה, איך אתם רוצים לצאת ממצרים? הכוכב הזה מבשר לי שאתם הולכים חס ושלום להפסיד משהו גדול במדבר, ועל זה משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, למה יומרו מצרים למור ברעה הוציאם? איזה רעה? כוכב ששמו רעה שאמר פרעו, להרוג אותם בערים ולכלותם מעל פני האדמה. למה יאמרו מצרים למור ברע הוציאה להם? ככה אתה רוצה שיגידו? וזו היה הטענה שמשה רבנו כביכול להציל את עם ישראל מכליה. אותו דבר גם כן, פרעו ראה בהצטגננות שלו שמשה רבנו, שעם ישראל, מה הוא ראה שם באמת בכוכב הזה? הוא ראה אדם. ראו כי ראה נגד פניכם. הוא ראה אדם. אמר להם, אתם הולכים למות. אבל באמת, מה היה בסוף? איזה דם הוא ראה? הוא ראה אדם, הוא לא יודע מה הוא ראה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? כשיהושע שב ומל את בני ישראל שנית, שוב מול את שנית את בני ישראל, ואז משה יהושע נכנס לארץ ישראל ומל את עם ישראל, גבעת הערלות, עשה שם גבעה של ערלות. מה קרה שם? עם ישראל, מי שלא יודע, כי לא מלו בני ישראל היוצאים מארץ מצרים. כל אלה שנולדו במדבר 40 שנה לא עשו ברית מילה. עם ישראל הולכים במדבר, אין ברית מילה. נולד ילד, לא מלאים אותו. מה, אתם השתגעתם? אתם יהודים? למה אתם עושים ברית מילה? אין אדם אחד שמלאו אותו במדבר. לא מלאים. למה? אומרים חז"ל, לפי שנזופים היו. עם ישראל היו נזופים לפני המקום, השם כעס עליהם על חטא העגל, ולא נשבה להם רוח צפונית. והגמרא אומרת, שאם לא נושבת רוח צפונית, בן אדם שיש לו פצע לא מתרפא. אם היו מלאים אותם, יכולים למות. אז 40 שנה לא עשו ברית מילה מחמת הסכנה. עכשיו הגיעו לארץ ישראל, לארץ נושבת. כשהוא אומר ליהושע, הלו, קדימה. שוב מול, צריך לדמות פה אנשים של 40 שנה שלא מלו. יש כאלה בגיל 20, כאלה בגיל 30, 40, יש כאלה בגיל 15, 10, לא משנה. במשך כל שהותם מלו מלו. ואז יהושע עשה גבעה של אורלות. מה כתוב שם אחרי שהוא מלו אותם נהיה גבעה של אורלות? אמר הקדוש ברוך הוא ליהושע, היום הזה גלותי את חרפת בני ישראל, מצרים מעל בני ישראל. מה גלותי את חרפת מצרים מעל בני ישראל? היום גיליתי וגלגלתי והסרתי את השטויות שהמצרים היו אומרים. רעה נגד פניכם, דם. נכון, איזה דם הם ראו? נכון, יש דם. אבל הדם הזה זה דם מילה. יש דם. וזה לא דם שפרעה הבין אותו חס ושלום, שזה דם של חלילה של כליה. אלא זה אדם של דם, ואומר לך בדמייך חיי, ואומר לך בדמייך חיי.